נפתור את השאלה הזו, נראה את הדרך הארוכה ונראה את הדרך הקצרה. כלומר, לא נראה את הדרך הארוכה, נסביר אותה רק. אז יש לנו בסרטוט שלפניכם שלוש ABCD, נקודה לצלע BC, יש פה סימונים של ישר זווית פה, ופה זה גובה, AD גובה, בגלל שזה 90 מעלות, על פי הנתונים האלה, והנתונים שבסרטוט, AD שווה לכמה? AD שווה לכמה? אז בואו נראה. בדבר הזה אפשר לעשות דמיון משולשים, ואז ממש להתרכז איזה זווית שייכת לאיזה זווית, איזה צלע לאיזה צלע, לעשות התאמה בין הצלעות, ואז לחשב את AD. בסדר? AD תהיה צלע משותפת למשולש הזה ולמשולש הזה. ואז תעשו דמיון ותקבלו את AD. אבל אנחנו לא נעשה ככה. יש משפט, ואתם יכולים אפילו לקבל אותו טכנית. המשפט אומר שגובה, במשולש ישר זווית, גובה ליתר הוא ממוצע גיאומטרי או ממוצע הנדסי, של ההיטלים של שני הניצבים. המשפט הזה נשמע מפחיד, אבל בסך הכל מה שהוא אומר, אם AD זה גובה ליתר, אז AD בריבוע מתקיים תמיד שווה לחלק הזה כפול החלק הזה. 4 כפול 1. אז AD בריבוע שווה 4, AD שווה 2.